חומק בשקט דרך הסמיכה אל הספסל בחוץ, מחפש תירוץ כדי לנשום אוויר כשנהיה לחוץ. הוא מתקשר אליי בקול שקט שקט, שקרים יפים לוחש כאילו באמת הוא מתכוון, ואז הוא חלקונו הלך בצעדים קטנים אל המיטה שלך. הוא מתקשר אליי אחרי שאת נוגעת בו, קרוב קרוב מדי לחור שבליבו, הזה המדמם מאור אשמת חינם על מה שלא יהיה בינינו לעולם. ביום ההוא במאי אחרי ההופעה הוא התקשר אליי, דיבר כמעט שעה על איך הייתי שם כשאת עברת איתו, זה לא היה שם שקרץ ממבטו.